שאלתך. שאלתי, למה אני מרגישה סבל מזה שאני לא יכולה לעזור לבן שלי כלכלית? מאותה סיבה שאת צמחונית, סתם, לא את מראה משורה. כי פשוט, את חובה את עצמך סובלת, ואת חובה שלא יכולים לעזור לך, אז את סובלת. למה את לא חובה את זה למישהו אחר? כי מישהו אחר זה לא בראש שלך. את סובלת. כי פשוט את מדמיינת את עצמך במצב שלו, ואת מדמיינת את הנרשות של עצמך לקבל עזרה, ואת מדמיינת את זה שאת לא מצליחה לקבל עזרה, אז את סובלת, זה כל הסיפור. אז איך אני מזוברת על זה? אם תצליחי להביא את עצמך למצב שכשתדמייני את עצמך במצב שלו יהיה לך טוב, אז לא תלחצי עם המצב שלו. אבל אם לא, אז תמיד כל מה שזה, הוא בסך הכל המצב של הבן שלך, בסך הכל מזכיר לך שאת עדיין רע לך במשהו. את מפחדת שיהיה לך את מה שיש לבן שלך. אם בן אדם יגיע למצב שהוא יבין שהוא עצמו זה פרה, והוא יראה את מי שמעליו שמתעלל בו, שוחט אותו, מגדל אותו, וזה ורג אותו בסוף כקורבן, והוא יהיה שלם עם זה, אז הוא יהיה גם שלם עם זה שהוא אוכל פרה. זה יהיה שלם עם זה. ברור, כי אם לא, הוא לא יהיה שלם עם זה. איך הוא יכול להיות שלם עם זה? אם תביני שאת זו שהשוחטת, את גם השוחט. איך לא אומרים בהגדה? שוחט לשחט? את גם הראשון בשרשרת. עכשיו הייתה תוכנית, מה? בעלם כאילו ראשון בשרשרת. אם רק איך תהיה שלם עם זה, אם תבין שאתה הראשון שעושה את הכל, אז אתה שלם עם זה. אם תביני שזה אחד, תהיה שלם עם זה, הבנו?